מאז היא ניצחה רק... ומכבי מפה צריך לבעוט, מעדיף את המסירה, תורג'מן בועט, חילוץ נהדר של ג'אבר. עכשיו הכדור מסתובב לו שם, אף אחד לא משתלט עד שבדראו משתלט ומאבד, ועכשיו זה יהיה הראשון, הצלה גדולה של קיוף. בדראו, כמו בהזדמנות הקודמת, קנקו עם מהלך גדול, גם החטיפה, גם הפ... עדיין זה, מוציא רוחב טוב, הנה דין דוד, ואליאס יודף, רפאלוב לריבאונד, זה לא נגמר, ועכשיו סברינה מחמיץ את זה. אני לא אומר שאני מצדיק את זה, וזה להסביר מה קרה לו. שחקן ברמה הזאת לא משנה באיזה רגל ולמה. כדור טוב. קנקווה, לזאי אחמד, יכול להבקיע, אבל הוא בועט את זה מעל. הנה דן ביטון. עדיין ביטון. עלי מוחמד עומד שם בדרך. זאי אחמד, והצלה גדולה של בדראו, ועכשיו תורג'מן כובש! אלון תורג'מן כובש מול האקסיט המיתולוגית. יש משמעות בטבלה, הפער חוזר לשתי נקודות. שוב לחץ גבוה טוב, והפעם אליאל פרץ ישר אחרי החטיפה. שולח כדור לעומק. סברינה, מוריד את זה לקני סייף, פה צריך לבעוט, סייף בועט. גבוה, דן ביטון. מגביע את הכדור, קיוש יוצא, אין פה נפגע לדעתי, יש פה פנדל. והנה השופט שורק ומצביע על הנקודה הלבנה. 5 שערים יש לו העונה. לא לוקח מרחק גדול מהכדור. ביטון ברגל שמאל, מרכז השער. עוד צעד גדול לניצחון. הפועל באר שבע 2, מכבי חם של ביטון. אוהדי באר שבע, חודף אחריה. הכדור הולך שמאלה. הנה הגבהה לביטון. ביטון מוריד. שריף קיוף. זאי אחמד, מחזיר לו. וקיוף עם הצעה. זה כבר קרה. המשחק הזה שווה יותר מ-2-0. זאי אחמד. תראה מה הם עושים להם. מתן בלטקסה עם ה-3-0 להפועל באר שבע. קונצרט של כדורגל בתוספת הזמן. וזה 3-0 שיכול היה להיות גם 6-0 רק ברבע השעה האחרונה. מכבי חיפה מסיימת את המשחק הזה בצורה מחפירה. תשמע, בלטקסה שהוא הבלם עומד ליד רחבת ה5 אחרי ש4 שחקני הפועל באר שבע עושים טיקי-טקה ברחבת, אף אחד לא מתקרב אליהם. הבלם של הפועל באר שבע ונותן פס, ואת הפועל באר שבע זה ממש לא מעניין, היא נותנת פה חותמת, היא חזרה בעניינים.